שלום וברכה. לדעת מרן הרב עובדיה זצ"ל, אישה חייבת בתפילה אחת ביום. כדאי שתתפלל תפילת שחרית. בשחרית יש גם קריאת שמע, וכדאי שאישה תקבל על עצמה גם עול מלכות שמיים בקריאת שמע. אז לפעמים קורה שאישה אין הזמן להתפלל שחרית. היא קמה מוקדם, עסוקה בטיפול הילדים, היא חייבת ללכת מהר לעבודה, אין לה זמן להתפלל. אז אישה הזאת תתפלל מנחה. ואם אין לה זמן גם במנחה כמו עכשיו בימות החורף, אז יכולה להתפלל גם ערבית. זה לא שייך ליום הבא ערבית. תפילה אחת ביום היא צריכה לעשות. שתמצא לעצמה, שחרית, מנחה וערבית. אישה לא חייבת בכל התפילה. מספיק שתתפלל תפילת 18, זה מספיק. מה שאנחנו אומרים לאישה לקרוא קריאת שמע, רק את הקריאת שמע, זה טוב, הדבר חשוב שאישה תקבל על עצמה עול מלכות שמיים. אבל זה לא חיוב, אם אישה אין לה זמן, לא יכולה. העיקר שתעמוד עמידה. העמידה יכולה להיות, אמרנו, שחרית. אבל אם יש לאישה ברירה, או להתפלל שחרית בישיבה, או להתפלל מנחה בעמידה. כגון היא נוסעת באוטובוס, והיא יכולה להתפלל שחרית בישיבה. אבל היא תגיע למחוז חפצה במנחה, היא יכולה להתפלל מנחה בעמידה. מה עדיף שתעשה? ברור שעדיף שתתפלל מנחה בעמידה, מאשר שחרית בישיבה. יש בזה כמה וכמה סיבות למה שתעשה ככה, אבל זה ההלכה. ואם גם מנחה היא לא יכולה, כמו שאמרנו, יכולה להתפלל תפילת ערבית.